שלום חברים, אז למה לבן אדם קשה לקבל החלטה? יש הרבה מאוד סיבות למה לאנשים קשה לקבל החלטה, אבל יש עוד סיבה, אז נסביר מה הסיבה ונסביר מה הפתרון. אז אחת הסיבות לכך שלאנשים קשה לקבל החלטה היא משום שהם מערבבים במוח של עצמם בין עובדות לפירושים. בגלל שבן אדם מערבב ולא מבדיל בין עובדות לפירושים, לכן קשה לו לקבל החלטה. מה זה אומר? אז קודם כל, מה זה לקבל החלטה? זה אומר שיש לך כמה אפשרויות, ואתה רוצה להיות בטוח מה האפשרות היותר טובה. זה נקרא החלטה. עכשיו, במה תלוי אם אתה תהיה בטוח מה האפשרות היותר טובה? במה זה תלוי? במה תלוי אם הבניין יהיה יציב או לא? ביסודות שלו. אם היסודות של הבניין יציבים, הבניין אולי יהיה יציב. אם היסודות של הבניין לא יציבים, הבניין בטוח לא יהיה יציב. כי אי אפשר לבנות משהו יציב על יסודות לא יציבים. אין אפשרות כזאת. יכול להיות שהיסודות יהיו יציבים, ועדיין הבניין לא יהיה יציב. אבל אם היסודות לא יציבים, בטוח שהבניין לא יציב. מה זה בעצם אומר? כדי שאתה תוכל לקבל החלטה, ושהיא תהיה יציבה, שאתה תהיה שלם איתה, שאתה תהיה בטוח שהיא טובה, שאתה תתמיד בה, שאתה תאמין בה, שאתה תלך אחריה באמת, לשם כך צריך שהיסודות של ההחלטה יהיו יציבים. אם היסודות של ההחלטה הם לא יציבים, גם ההחלטה לא תהיה יציבה. מה זה אומר שהיסודות של ההחלטה יציבים? זה אומר שהיסודות של ההחלטה, הדברים שעל בסיסם קיבלת החלטה, הם דברים נכונים. אם אתה מקבל החלטה על בסיס דברים שהם לא בהכרח נכונים, אוטומטית יהיה לך במוח ספק, ואתה לא תהיה שלם עם ההחלטה, לא תהיה בטוח שההחלטה נכונה וכו' וכו'. עכשיו, מה זה נגיד נקרא עובדות ופירושים? אני אתן דוגמה. נגיד שמישהו צועק עליך. הוא צועק עליך, עובדה צעק עליך, ואז אתה אומר לעצמך, אתה מתלבט עכשיו האם להיות איתו בקשר או לא להיות איתו בקשר, ואז במוח שלך יש מחשבה שאומרת, הוא צעק עליי, הוא פגע בי, הוא לא מכבד אותי, ולכן אני צריך להיות איתו בקשר או לא להיות איתו בקשר. אני אסביר שוב, נגיד שמישהו צעק עליך, ואז אתה אומר לעצמך בראש שלך, אוקיי, הוא צעק עליי, הוא לא כיבד אותי, הוא הכעיס אותי, עכשיו אני מתלבט האם להיות איתו בקשר או לא להיות איתו בקשר, אבל למה קשה לך לקבל החלטה? אחת הסיבות לכך היא משום שהעובדות שהצגת הן לא באמת עובדות, חלק זה עובדות, חלק זה פירושים. זה שהוא צעק עליך זה עובדה. זה שאתה כעסת בגלל מה שהוא אמר זה עובדה, אבל זה שהוא הכעיס אותך זה לא בדיוק עובדה. אתה כעסת, זה לא בדיוק הוא הכעיס אותך. זה שהוא מזלזל בך זה לא בדיוק עובדה, זה פירוש. זה נקרא עובדה בפירוש. זה שהוא צעק עליך זה עובדה, זה החושים שלך שמו, מישהו ירים ווליום. אבל זה שאתה אומר שהוא מזלזל בך, זה כבר פירוש שלך. אז ברגע שאתה לוקח את העובדות ואת הפירושים ומציג אותם ביחד, אתה עושה לעצמך ספק, כי במוח שלך אתה יודע שזה לא באמת האמת. אתה יודע שאתה לא באמת בטוח שהפירושים קרו כמו שהעובדות קרו. ואז קשה לך לקבל החלטה, כי ההחלטה היא מבוססת על העובדות, על הדברים שקרו. וכשאתה רוצה לקבל החלטה יציבה, מה שצריך לעשות זה קודם כל לבדוק מה העובדות ומה הפירושים. קודם כל יש לך איזה דילמה, קודם כל בוא תבדוק מה העובדות. מה העובדות, מה באמת קרה, לא מה פירשת שקרה, לא מה הבנת שקרה, לא מה חשבת שקרה, לא מה הסקת שקרה, מה באמת קרה. קודם כל תשים רשימה של עובדות. אחרי ששמת רשימה של עובדות, עכשיו תשאל את עצמך, מה ההתלבטות שלי ביחס לעובדות? יש מה ההתלבטות שלי ביחס לעובדות, יש מה ההתלבטות שלי ביחס לפירושים. ברגע שאתה מערבב את העובדות ופירושים ביחד, ואתה מנסה להסיק מסקנה שהיא מבוססת על בסיס הפירושים והעובדות ומשמש אחד גדול, אז במוח שלך אתה לא יכול לסמוך על עצמך. למה? כי כשאתה מציג במוח שלך לעצמך, כשאתה מציג עובדה ופירוש ביחד, אז אתה מרמה את עצמך פעמיים. אתה גם בעצם אומר שהפירוש הוא עובדה, למרות שהוא לא באמת עובדה, אבל מצד שני, כשאתה מציג עובדה ופירוש ביחד, אתה גורם למוח שלך לחשוב שהעובדה שהצגת היא רק פירוש. עוד פעם, כשאתה מציג למישהו, למשהו, כשאתה מציג עובדה ופירוש ביחד, אז אתה מצד אחד גורם לו לחשוב שהפירוש הוא עובדה, אבל מצד שני אתה גם גורם לו לחשוב שהעובדה שלך היא רק פירוש, כי הוא מבין שזה רק פירוש ולא באמת עובדה, ואז הוא אומר, אוקיי, אז אולי גם מה שהוא אמר לי קודם זה פירוש ולא באמת עובדה. אז בקיצור, נוצר בלגן בראש,
ואז קשה לקבל החלטה, כי המוח לא יודע, אני יכול לסמוך על השיקולים שלי, או לא יכול לסמוך על השיקולים שלי, מדובר פה על פירושים או על עובדות. ולכן מסקנה אופרטיבית, כשיש לך ספק, תיקח נייר ותרשום מה העובדות, מה קרה, קודם כל מה העובדתית קרה, לא מה פירשת, להגיד הוא צחק עליי, הוא אמר לי, הוא פגע בי, הוא מזלזל בי, זה פירושים, אתה לא קורא את המחשבות שלו, קודם כל תבדוק מה העובדות. הוא רוצה, הוא התכוון, הוא חשב, מאיפה אתה יודע מה הוא התכוון, מה הוא חשב, זה פירוש שלך. תכתוב מה העובדות נקי. עכשיו, איך לדעת מה העובדות ומה הפירושים, זה נושא אחר, אבל חשוב שכשאתה מקבל החלטה, שתדע להבדיל בין העובדות, בין הפירושים, ואז אתה מבין, האם ההחלטה שלי היא על בסיס העובדות, האם ההחלטה שלי היא על בסיס הפירושים, האם אני מצפה להחלטה שהיא תהיה מוחלטת, שזה אומר שאני אהיה בטוח שהיא נכונה, האם אני מצפה להחלטה יחסית, שאני לא בטוח שהיא תהיה נכונה, וככה אתה עושה סדר, ואז אתה יכול להיות שלם עם ההחלטה שלך. זאת אומרת, גם אם תקבל החלטה שאתה לא בטוח שהיא נכונה, אבל אתה לא מצפה להיות בטוח שהיא נכונה, כי אתה יודע שהיא מבוססת על פירושים ולא על עובדות. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לקבל החלטה, למה קשה לקבל החלטה, פירושים, עובדות, מה זה פירושים, מה זה עובדות, איך להבדיל בין עובדות לפירושים. כל הדברים האלה, ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.